אהלן, אהלן, ג'מעה. איזה אחד בא לחנות של ספרים, אומר לו, אתה מחפש מוכר? אומר לו, כן, אני מחפש מוכר. תשמע, אני אעשה איתך דיל. אני קניתי 2,000 ספרי תנ"ך, לא הצלחתי למכור אחד. קח, 500, לך תנסה למכור. אם כן, אני אסתדר איתך. תביא, אומר לו. הוא לוקח את הספרים, חוזר אחרי שעתיים, אומר לו, נמכרו. אומר לו, מה? קח עוד 500. נותן לו את ה-500, אחרי 3 שעות חוזר, אומר לו, נחטפו. אומר לו, מה? בוא נשמע, כל הכבוד לך, אני אעשה לך עסק. שר לי פה עוד 1,000, קח אותם. אם אתה מוכר אותם, אני מבטיח לך משכורת מפוצצת, ואתה מנהל החנות. תביא, מה הבעיה? לקח אותם אחרי זה 5 שעות חוזר, אומר לו, נמכרו. אומר לו, תשמע, בוא, אתה חייב לספר לי, אני שנה לא מכרתי אחד. אומר לו, מה הבעיה? אני דופק בדלת, פותחת אישה, אני אומר לה, שלום, אני אומרת לו, אני שושנה. אומר לה, לא, אני מוכר ספרי תורה. את קונה אחד, או שאני מקריא לך אותו. שיהיה רק בשמחות, יאללה, ביי.